יש ייחוד בעצרת זו. 70 שנה למרד, וגם מתקרבת הפרידה מדור השואה ומהלוחמים האחרונים. רובכם ממולי אתם דורות ההמשך, דור שני ושלישי ורביעי, ואצלי מערבולת רגשות ומחשבות על העבר וההווה והעתיד. אזכיר חוויה שלי מאז אביב 42. הייתי פעילה כקשרית של המחתרת. הגעתי לבקר את חברי תנועת דרור בחרוביישוב, במזרח פולין הכבושה על ידי הנאצים. עמדתי בתוך תחנת הרכבת הקטנה, ומיד דרך החלון הבחנתי במגרש הקרוב לפסי הרכבת. המון רב, אלפי אנשים, נשים, ילדים, המון רב וצפוף ומוקף שומרים גרמנים משתוללים על סוסים. מספר מטרים ממני, דרך החלון, ראיתי 4 בחורים חופרים בור. החיילים יורים בהם. הנערים נופלים לבור. למחרת בבוקר המגרש היה ריק. בלילה הרכבות יצאו לדרך, למחנות, למוות. היו אלה רגעים בהם הבנתי, נחרדתי, זו התחלה של הסוף. זו השואה. עם האמת הנוראה הזו חזרתי לגטו ורשה, למשפחתי שעדיין הייתה שם, לחבריי. המרד נעשה עבורנו ודאי והכרחי. המשכנו בפעולות חינוכיות, סמינרים, בית ספר במחתרת, עיתוני מחתרת. היה חשוב לחזק הנוער בגטו העצוב והגובע. אבל עכשיו החשוב ביותר היה חיפוש מקורות הנשק. גירוש 300,000 יהודי ורשה בקיץ 42 לטרבלינקה חיזק וקבע שהקרב האחרון, המרד בנשק, מתקרב וחייב לפרוץ. ב-19 באפריל 43, לפני 70 שנה, פרץ המרד הראשון באירופה הכבושה, מרד היהודים. לא הייתי במרד, נאסרתי כקשרית בפעולת התנגדות בקרקוב והובלתי לאושוויץ מספר חודשים קודם. כל חבריי הקרובים, האהובים, נלחמו מהגגות, מתוך הלהבות, מהבונקרים, ורובם נספו. כואב לי שאיני זוכרת עוד את כל שמותיהם. אנו מזכירים רק מעטים, אבל בליבי לא נפרדתי מהם, מהנשכחים. תשאירו אתם, הדורות הצעירים, מקום בלבכם, בזיכרונותיכם, עבור הנועזים, היפים, הצעירים כל כך, שנפלו בקרב האחרון. אני מאחלת לאלפים שלפניי חיים מאושרים של אהבה, יופי וצחוק, חיים של משמעות. המשיכו במרד, מרד אחר, עכשווי, נגד כל רוע, גם זה שפגע בארצנו האהובה והיחידה. תמרדו נגד גזענות ואלימות ושנאת אחר, בחוסר שוויון, בפערים, בעוני, ברדיבת בצע ובחמדנות.
חיזוק חינוך להומניות וערכי מוסר וצדק, גם הם מרד נגד אלכוהוליזם בקרב הנוער ותופעות המחרידות של תקיפת הקשישים בזמן האחרון. תמרדו בכיבוש. לא, לנו אסור לשלוט בעם אחר, להשפיל אחר, כי חשוב להגיע לשלום ולקץ מעגל הדמים. הדור שלי חלם על שלום, אני כל כך רוצה להספיק לזכות בו. יש לכם כוח לעזור. כל תקוותיי בכם. לו יהי